בשנת שתיים לדריווש המלך, בחודש השישי, ביום אחד לחודש, היה דבר אדוני ביד חגי הנביא, אל זרובבל בן שאלתיאל, פחת יהודה, ואל יהושע בן יהוצדק, הכהן הגדול לאמור. כה אמר אדוני צבאות לאמור, העם הזה אמרו, לא עת בו עת בית אדוני להיבנות. ויהי דבר אדוני ביד חגי הנביא לאמור, העת לכם אתם לשבת בבתיכם ספונים, והבית הזה חרב. ועתה, כה אמר אדוני צבאות, שימו לבבכם על דרככם, זרעתם הרבה והווה מעט, אכול ואין לשובעה, שתו ואין לשוכרה, לבוש ואין לחום לו, והמשתכר משתכר אל צרור נקוב. כה אמר אדוני צבאות, שימו לבבכם על דרככם, עלו ההר, והבאתם עץ ובנו הבית, וארצה בו, ואכבדה, אמר אדוני. פנו אל הרבה והנה למעט, והבאתם הבית ונפחתי בו, יען מה? נאום אדוני צבאות, יען ביתי אשר הוא חרב, ואתם רצים איש לביתו. על כן, עליכם קלעו שמים מטל, והארץ קלעה יבולה. ואקרא חורב על הארץ, ועל ההרים, ועל הדגן, ועל התירוש, ועל היצהר, ועל אשר תוציא האדמה, ועל האדם, ועל הבהמה, ועל כל יגיע כפיים. וישמע זרובבל בן שלתיאל, ויהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, וכל שארית העם בקול אדוני אלוהיהם, ועל דברי חגי הנביא, כאשר שלחו אדוני אלוהיהם, ויראו העם מפני אדוני. ויאמר חגי מלאך אדוני במלאכות אדוני לעם לאמור, אני איתכם, נאום אדוני. ויער אדוני את רוח זרובבל בן שלתיאל פחת יהודה ואת רוח יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול ואת רוח כל שארית העם. ויבואו ויעשו מלאכה בבית אדוני צבאות אלוהיהם. ביום 24 לחודש בשישי בשנת שתיים לדריווש המלך.